תתחיל בעניין אישי שלי עם מישה. ההיכרות שלי איתו היא בשדה התעופה בביירות. הוא זה עתה הגיע לביקור כשגריר מארצות הברית. ושם נפגשנו. לא מכיר אותו, לא מכיר אותי. נתתי לו איזשהו תיאור מצב, מה קורה, ובזה, בזאת הסתיימה הפגישה הראשונה שלי עם מישה. מבחינתי מישה זה אדם עם יושרה בלתי מתפשרת, עקשן במובן החיובי של המילה. איך זה מסתדר עם להיות פוליטיקאי, אני לא מבין. כך שמבחינתי הוא אף פעם לא היה פוליטיקאי. מבחינתי הוא היה מנהיג, הוא היה סטייטמנט. הוא לא היה פוליטיקאי. תמיד ידעת איתו איפה אתה עומד. ואני אספר לכם סיפור קצר, שידעתי בדיוק איפה אני עומד. אמרתי שההיכרות הראשונה שלי איתו זה היה בביירות. והמלחמה הזאת הסתיימה, והייתה ועדת כהן, שבסופו של דבר הביאה לידי כך שמי שהתמנה להיות שר ביטחון, ואני ננזפתי על ידי הוועדה, והוועדה קבעה שאני לא יכול לקבל תפקיד פיקודי למשך 3 שנים. אבל מי שמינה את הרמטכ"ל, את משה לוי, ומשה לוי בא למישה ואמר לו, אני רוצה שעמוס ירון, הוא לא יכול להיות אלוף פיקוד, אז שיהיה ראש אכ"א. אבל אמרתי לכם מקודם שמישה הוא איש עם יושרה בלתי מתפשרת. והטריק הזה לא מצא חן בעיניו איך זה עומד עם מסקנות ועדת כהן. הרי אולי באיזושהי צורה פה עושים מעקף להחלטות של ועדת כאן. ומי שווה שלא, אמרתי גם בנוסף עוד משהו אחד שאפיין אותו, זה העקשנות. אז ניסיתי לשכנע אותה וזה לא עזר. לא אספר יותר מדי, אבל בסופו של דבר הלכתי לבגין, ובגין קפה איזה הלאה ונהייתי ראש אכ"א. ולזכותו של מישה, הוא קיבל את המינוי. אין אצלו חוכמות, הוא לא כתוצאה מכך שבגין כפה אותי עליו, הוא חס וחלילה נטר איזושהי טינה כלפיי, הייתי ראש אכ"א ועבדנו ביחד והכל היה טוב, וכל יום שני וחמישי היה שואל אותי מה עם הדרוזי הזה ומה עם הדרוזי ההוא ומה המפעל במקום הזה ומה... יונמית, מה שהזכירו, אני לא רוצה לחזור על העניין הזה. עכשיו, אני רוצה לחזור לנושא של ערבי משתי נקודות מבט. נקודה אחת, מה בסוף הכריע את העניין? הייעוד של התעשייה הביטחונית הוא לספק ידע, לייצר מוצרים שלא ניתן או לא רצו לרכוש אותם בחו"ל. זה הייעוד של התעשייה הביטחונית. וצריך לחדד את העניין בשביל להבין מה קרה עם פרויקט תל אביב. אומנם פרויקט תל אביב בוטל, אבל עקשנותו של מישה בפרויקט תל אביב גרמה לכך שהתעשייה הביטחונית הישראלית פרחה במוצרים אחרים. זה לא היה קורה אם הלוי היה קיים. הלוי מת בגלל בעיה כלכלית. שהוא היה גדול על מערכת הביטחון, על מדינת ישראל. פעם אחת,
תמכה את העמדה הזאת המדינות האמריקאית. הרי מהי המדינות האמריקאית הייתה בנושא הזה? אני נותן לכם למדינת ישראל או למדינות אחרות כסף, אתם בכסף הזה תקנו מוצרים אמריקאים וככה אני ייבש את התעשייה שלכם. אני לא רוצה, אני אמריקה, אני לא רוצה מתחרים. אני רוצה שהתעשייה שלי האמריקאים תפרח, אתם תקבלו כסף, תקנו מוצרים אמריקאים, לא תפתחו. זה היה הדבר השני, ביסוד של לשים מוקש, מוקשים לפיתוחו של ערבי. אבל התוצאה הסופית היא שבגלל הקשנותו של מישה, בעניין של ערבי, האמריקאים הבינו שצריכה לבוא איזושהי קומפנסציה לעניין הזה. המדיניות האמריקאית כלפי מדינת ישראל בייבוש התעשיות לא עבדה. הם הכירו בעובדה שאי אפשר לחסום שור בדישו. אי אפשר את החכמים האלה לעצור. זה לא סעודיה, זה לא מצרים, זה לא זה. את החכמים האלה אי אפשר לעצור. צריך ללמוד לחיות איתם. וכך לאורך שנים הייתה תמיכה של הסיוע האמריקאי בכסף שאפשר היה להמיר את הדולר לשקלים ולפתח במדינת ישראל מוצרים עבור צבא הגנה לישראל שאין להם אלטרנטיבה בחוץ לארץ ושהם בסופו של דבר הכלכלה תומכת בהם. ואני חוזר עוד פעם על העניין, התעשייה האווירית פרחה, הייתה איזושהי תקופה של ירידת מורל, אבל כתוצאה מביטול ערבי, הרי הייתה עוצמה בתוך התעשייה האווירית שהתחילו לרגל את הפרויקט הזה, מאות מהנדסים, מחשוב, שורה שלמה של אמצעים. אני עכשיו מסתכל על זה ומדבר איתכם כבר כמנכ"ל משרד הביטחון. אני פותח סוגריים ואומר, אשרי מנכ"ל משרד הביטחון עם שר ביטחון כמו מישה ארנס. שאין שום בעיה לשכנע אותו. אתה בא אליו ואומר לו, תשמע, את המקם הזה תעשה אלטה, אז הוא נותן לך גיבוי. את המערכת הזאת תעשה תעשייה אווירית או רפאל, אתה מקבל מיד גיבוי. וכל העניין הוא אך ורק לתת לזה את התשובות הכלכליות. וביטול ערבי הביא לידי כך שהתעשייה האווירית התפנתה לייצור מגוון שלם של מוצרים. חץ, לוויינות, זה תעשייה אווירית. יש סיוע של תעש, של רפאל במערכות האלה, אבל בעיקר כפלטפורמה, כמערכת נשק עיקרית, כתוצאה מהקשנותו על הלוי וביטולו של הלוי נפתח ים של אפשרויות. כל אותו כסף וכל אותם מהנדסים שהיו נעולים על הלוי התפנו לפתח את אותם מערכות. אני רוצה להזכיר את המלאטים עוד שתי דקות. ומערכות אחרות שהצלחנו לפתח אותן בזכותו של מישה. מישה הזכיר פה את טליק, הוא אמר, אם היה לו טליק בלוי, אז היה לוי. אני אומר לכם שטליק הצליח בפרויקט המרכבה, כי פרויקט המרכבה נשען על בסיס כלכלי. הייתה לו כלכליות. מהרגע הראשון הייתה לפרויקט הזה כלכליות.
תוסיף שכלכליות, אם פה ושם תמיכה, זה לא היה מצב של לוי. ואני רוצה לומר לכם, לסיכום, בעניין של המרכבה, של פלטפורמות, שזה היה החזון של מישה, עד היום ייצרנו משהו כמו 1,400 מרכבות. וכשאתה לוקח את המרכבה ושם אותה מול טנקים אחרים בעולם, היא או יש עוד אחד מספר אחד, או שהיא המספר אחד. ואם היינו גם ממשיכים עם הלוי, בגלל הכלכליות, ובגלל שבסופו של דבר לפתח מטוס זה קצת יותר מסובך מאשר לפתח מערכת נשק קרקעית, בגלל שהמערכות הנשק קרקעיות יושבות על הקרקע, זה טס באוויר, ועם הטיסה באוויר הוא יוצר בעיות שלמות של פיתוח, של כסף וכו' וכו'. והמרכבה נשענה על בסיס כלכלי, נשענה על פי דרישות המשתמש הייחודיות, עם ההקפדה על הגנה על הצוות, ועובדה, מחיר מרכבה אחת זה מחיר טנק מרכבה אחד שווה לחצי M1. כלומר, גם הכלכליות פה קיימת. אין, אמרתי לכם מקודם, אני חוזר על זה עוד פעם. זה למערכת הביטחון, מי שהיה נדבך יוצא מגר הרגיל, והוא חסר עד היום. אני מצטער שלחצנו את שני המרצים אחרי רמי סקדמן, אבל אני רוצה להודות לרמי סקדמן, לעמוס ירון ולעוזי אלעם על התובנות הרבות ששמענו מהם, ואני תופס פיקוד, אלי. גדעון. גדעון, אז קדימה. הוא מביא את הביאות. אוקיי.